ממש כל מי שרואה את האנשים מפספסים, באים אותם לבית חולים, חיילים, וזה קשה. אני מחשוב על זה. ומה אני אעזור? ואני עוזר להם. אם הם בחדרים, מה אני מבקש, אני אגיד להם שלום, מה קורה, איך הולך, איך אתה מרגיש, צריך משהו, עזרה. אני עוזר להם קצת. בחור צעיר עשה, אתה יודע, בריחה כזאת מהמולדת שלו, פה למדינת ישראל. טופל על ידי מרפאה מקסימה שנקראת ואהבת. בעצם נתנה לו מענה מדהים בכל התקופה שהוא היה בעצם חסר מעמד פה. והם הפגישו אותי איתו לפני כבר כמעט שנתיים. וכשהוא הגיע הוא סבל מקוצר נשימה בכל מאמץ גופני הכי הכי פשוט שהיה. ואז עשינו את הסיטי, והסיטי היה מאוד מאוד דרמטי, שבעצם הוא סבל ממחלה קשה מאוד על רקע, מחלה כרונית של הריאה, על רקע איזשהו זיהום שהיה לו בשלבים יותר מוקדמים, כנראה בסודן. ובסופו של דבר החלטנו ביחד שהוא הולך לניתוח. והניתוח היה מאוד מסובך. אולי אחד המסובכים ביותר שעשינו לאנשים צעירים בגילו בזמן האחרון. אבל לא היה תקופת הירוקה אצלנו? ואחרי זה כבר השתחרר הביתה תקופה מסוימת, ואחרי זה התחיל כל התהליך. ובמהלך התקופה הזאת הוא נכנס ללבבות של כל אחד במחלקה. ובעצם כשהוא הגיע אליי לאחת הביקורות במרפאה, אז שאלתי אותו, כמו שאני שואל הרבה פעמים, אנשים בטח צעירים אבל מטופלים, אתה יודע, תשמע, עכשיו החלמת ממה שהיה לך, מבחינתי אתה יכול לחזור לכל דבר. מה אתה מתכנן לעשות? והוא אמר כמו שפה, הוא ביישן כזה וצנוע, אמר אני לא יודע, אבל אולי אני יכול לעבוד פה ברמב״ם. וכשהוא זרק את זה, אמרתי, יאללה, נשמע לי רעיון מעולה, ובוא ננסה. אני מרים טלפון באותו הרגע כשהוא יושב מולי לסגן מנהל בית חולים, לניסים חיים. והוא אומר לי, תשמע, נשמע לי רעיון מעניין. בוא נראה איך אפשר לעזור לו. ומפה זה התגלגל כמעט בלי צורך במעורבות שלי. כל פעם הייתי צריכה כשוח, כן, אני תומך, אני תומך, אני תומך. הם גלגלו את זה לבד. צמוד לסייעות, שעובר חדר חדר, הוא מסדר איתם את החדרים, את המיטות, את כל האלכוהול עם ג'ל, את הספטל סקראפ, את כל מה שמסביב שהוא יכול לעשות, הוא עושה, אפילו הוא כבר עושה את זה כבר באופן עצמאי. ובעצם נסגר מעגל בצורה מדהימה, שאדם נקלט פה ברמב״ם, ובעצם עשה את כל הדרך מסודן כפליט, עם מחלה מאוד משמעותית, שעזרנו לו להתגבר עליה, ועכשיו גם מבחינה פיזיולוגית היא יותר טוב. זמן קצר מאוד, הוא כבר זהו, חלק מהצוות, חלק בלתי נפרד. כן, סבבה, ברוך השם, נגיד תודה לכולם. באמת, דוקטור עמד, זה גם אח, ממש דאג לי. ופה זה נותן משהו אחר. כן, אתה מסתכל לפנים של האנשים, חולים, קריאת. גם אני עברתי במקום הזה, קשה. ואז זה אני אשמח לעזור. הוא מדבר הרבה עם המטופלים, הוא יוצר איתם איזשהו קשר, כנראה הוא יודע מהמקום שהוא היה מטופל המון זמן. אז הוא יודע... אני יודע בדיוק מה הם צריכים. מבחינתי זו דוגמה מדהימה לעוצמה של הארגון הזה. ובעיקר יש לו גם איזשהו עתיד. של התפתחות פה ברמב״ם, ואני הלוואי, הלוואי, הלוואי שהוא פה יהיה מעבר לכוח עזר. צריך לעזור לאנשים, בכל מקום, איפה שירמסה, לעזור לאנשים. ואני כל בוקר שאני רואה אותו, מבחינתי זה... זה הגשמה של המהות הכי גדולה של רפואה שאפשר לעשות. חיילים, אנשים צעירים, ילדים צעירים, באים פספסים, זה כמה קשה. בליף, ממש, וכל אנשים, איפה, כל מקום, במלחמות זה לא משהו קל. כאילו גם לעזור פיזיולוגית. אבל גם להישאר כתמיכה לתת לו את האפשרות לפרוח. אני מקווה שזה יקרה. אני רואה אותו עובד פה במחלקה, לא בתור כוח עזר, אלא בתור אח מן המניין. אני חושב שיש לו את כל הכישורים, גם הקוגניטיביים לעשות את זה, גם האישיים, גם יכולת עבודת צוות. מבחינתי הוא פה להרבה זמן. אני אגיד תודה לכולם, אנשים וכל אנשים שאזרחים פה בישראל, קבלו אותנו. אנשים ממש טובים, נחמדים, ועוזרים בכל, יש להם לב טוב.